ערב טוב, חודש טוב. אנחנו ממשיכים במוסר, בשיחות המוסר, לאור דברי שלמה המלך, החכם והאדם בספר משלי. ובפעמים הקודמות הלכנו וביארנו לפי פסוק פסוק. פעם אני מבקש לנקוט בדרך אחרת ולעסוק בסוגיה, בנושא, לאורך ספר משלי, גם בעקבות ככה דברים שיצא לי ללבן אותם עם תלמידים, וגם אולי זה ייתן לנו מבט סקירה כללית על הנושא. הנושא שאני רוצה לדבר עליו זה נושא הדיבור. הדיבור בספר משלי. אז אולי הפסוק המפורסם ביותר בספר משלי שנוגע לדיבור זה מה שמופיע בפרק י"ח, פסוק כ"א, מוות וחיים ביד הלשון ואוהביה יאכל פריה. אומרת, אומר שלמה המלך, תדע לך שישנה חשיבות עצומה לפעולה הזאת שנקראת דיבור. האדם נקרא מדבר על שם הפעולה הזאת, והיא האדם מנפש חיה, בתרגם האונגנוס, לרוח ממללה. זה חלק מהגדרתנו העצמית כבני אדם, וגם בצורה פשוטה זה פעולה שאנחנו עושים אותה אולי הכי הרבה ביום יום, חוץ מנשימה כמובן, אבל פעולה שהיא פעולה אקטיבית, פעולת הדיבור היא פעולה שרובנו עוסקים בה רוב היום, ולהבין את החשיבות של מה שאנחנו עושים. עד כמה המוות והחיים הם ביד הלשון. אז דבר ראשון, אומר לנו שלמה המלך, תדע לך שאין דבר יותר משובח מאשר להגיד את המילים הנכונות, בזמן הנכון. ואת זה הוא אומר בכמה פעמים בספר משלי, נגיד אחד מהם, נגיד שניים מהם, בפרק ט"ו, פסוק כ"ג, אומר לנו שלמה המלך במשלי, שמחה לאיש במענה פיו ודבר בעיתו מה טוב. דבר בעיתו מה טוב, דיבור בעיתו מה טוב, שמחה לאיש במענה פיו. אתה יכול לרומם ולשמח וליצור מציאות מתוקנת כלפי האנשים וכלפי העולם, אם אתה רק יודע מה להגיד בזמן הנכון ולאדם הנכון. אנחנו יכולים להבין גם את תמונת המראה של זה. מה קורה כשאדם מדבר בזמן שהוא צריך לשתוק? מה קורה כשהוא אומר דברים שהוא לא צריך להגיד, או לאנשים שהוא לא צריך להגיד? עד כמה זה ההפך השמחה יכול לעשות? עד כמה זה ההפך מדבר בעיתו מה טוב? כן? או במקום אחר, אומר שלמה המלך, וכלי יקר שפתי דעת. כלי מאוד יקר, היכולת של האדם להפעיל את השפתיים שלו עם הדעת שלו, עם היכולת שלו להבין את הזמן ואת המקום. עכשיו, לא רק דיבור, הוא לא רק פעולה, אומר שלמה המלך, של תקשורת ביני לבין האחרים. היא לא רק צורה שבה אני מביא את עצמי לידי ביטוי או מעביר מסר לאחרים, אלא היא גם פועלת עליי בעצמי. אומר שלמה המלך שבכוח המילים לחדד לנו את ההכרה שלנו, לחדד לנו את הלימוד שלנו, לחדד לנו את המקום שבו אנחנו מונחים מבחינה רוחנית בעולם של ריבונו של עולם. ככה הוא אומר בפרק ט"ז, לב חכם ישכיל פיו ועל שפתיו יוסיף לקח. כלומר, בכוח השפתיים אדם מוסיף דעת, אדם מוסיף תבונה. או לשון חכמים, במקום אחר הוא כותב, בפרק ט"ו, לשון חכמים תיטיב דעת, ופי כסילים יביע איוולת. ולמה זה? למה הדיבור הוא ככה פועל על האדם? אז קודם כל, אנחנו יודעים לבד, שכשאדם צריך להגיד משהו, אז זה גורם למחשבה להתחדד. במחשבה יש המון דברים, וזה הרבה פעמים מאורפל, ואין בהירות,
ואז נדמה לי שאני מבין משהו, נדמה לי שאני יודע, אבל אני לא אוחז באמת את המציאות. כשאני צריך להגיד דברים, אני צריך להחליט מה אני אומר ומה אני לא אומר ואיך אני אומר. אז זה גורם לי בסוף לדעת יותר טוב. פעולת הדיבור היא פעולה שמרבה חוכמה בעולם, שמרבה חוכמה באדם. יש עוד נקודה שזה ממסגר את המחשבות שלנו, אבל יש, תכף נראה, זה גם מעודד את הזיכרון שלנו. אבל, כן, ככה אומר שלמה המלך, את אוזניך ושמע דבר חכמים ולבך תשית לדעת, כי נעים כי תשמרם בבטניך, יכונו יחדיו על שפתיך. אדם שלומד בכל רע, מלבד זאת שהוא מבין יותר טוב את מה שהוא אומר, ומחדד יותר טוב את ההכרה שלו, הוא גם זוכר יותר טוב. למה? כי קודם כל אנחנו משתמשים ביותר חושים מאשר העיניים, חוש הראייה. כשאדם מדבר, הוא גם משתמש בפיו, וגם משתמש באוזניו. ככל שהקליטה של החומר, של הדברים, היא יותר, עם יותר חושים, זה נכנס יותר, וזה נשמר יותר, וזה מוטבע יותר. ולכן, זה מחזיק מעמד יותר זמן. וחז"ל, כידוע, המעשה המפורסם עם ברוריה, שיש קפידה לאדם שהוא לומד שלא בדיבור פיו. אבל יש בזה עוד יותר מזה. יש בזה מסר גם על צורת הלימוד, איך אני מקבל דברים בעולם. אנחנו יודעים שחז"ל אומרים בכמה מקומות שהתורה ניתנה מפי סופרים ולא מפי ספרים. מפי סופרים ולא מפי ספרים. יש בזה מסר ויש בזה קריאת כיוון לאיך אדם גדל בתורה. ישנה תחושה בעולם שלנו, שהוא עולם, ברוך השם, מלא ספרים, שאני לא צריך אף אחד. אני יכול לקלוט את הדברים, כביכול הרמב״ם יהיה הרב שלי, הרב קוק יהיה המורה הוראה שלי, מה יותר טוב מזה? חז"ל מלמדים אותנו שזה לא ככה. על הפסוק, אל השופט אשר יהיה בימים ההם, אומרים חז"ל, אין לך שופט, אלא שבימיך. לכאורה, מה החידוש? ברור ששופט זה מי שחי פה במציאות. אלא שהכוונה היא, אין לך, אלא השופט שבימיך, הכוונה היא שהתורה, הידע, המציאות, הדברים עוברים באופן חי, מפי סופרים ולא מפי ספרים. כמובן, לספרים יש תפקיד חשוב מאוד בעולמנו הרוחני. כמו שהרבי יצחק קנפנטון כותב לפני 800 שנה, שאין חוכמתו של האדם מגיעה אלא עד כדי ספרייתו. הפלא יועץ מרחיב ואומר שאדם לא יתקמצן, יקנה ספרים. ואין לך דבר יותר טוב, שאומר הפלא יועץ, אתה יכול לעשות עם כסף שתקנות ספרים. אבל עדיין את התורה, המסר עובר בהתקשרות. כשהרב מדבר ואתה שומע. כשיש איזו תקשורת חיה. ולכן רק לימוד כזה הוא לימוד שקורא לו שלמה המלך קנאים. כן? הט אוזניך ושמע דברי חכמים. תשמע דברי חכמים, לא במובן של טכני תשמע אותם, אלא הדברים צריכים לעבור באופן חי, באופן שהוא איננו מן הדף ודווקא. כל כך חשוב הדיבור שהוא צריך להיות משהו מאוד מדויק, מזוקק, להתייחס אליו בקמצנות. הבאנו דברי רבותינו, כמדומני בשיעור בזוהר, שיש לאדם קצבה מסוימת של מילים. כן, נכון, בזוהר, הבאנו את זה. קצבה מסוימת של מילים. ודיבורים בטלים זה ענף, כמו שאומר הבני יששכר, זה ענף מסעיף לא תרצח. כי אתה מבזבז מלא מילים, זה מוריד לך מהחיים. בחסידות יש אמירה שיש לאדם שתי אוזניים ופה אחד,
כדי שידבר רק חצי מה שהוא שומע. עיקר העבודה של האדם זה להקשיב, לא לדבר. ככה אומר שלמה המלך במשפט, בפסוק חד, חתוך, קצר ולעניין, בפרק כף א', ואיש שומע לנצח ידבר. אתה יודע מי צריך לדבר? מי שיש לו תכונת השומע. לא מי שיש לו תכונת הדיבור. כל אחד מאיתנו גם מכיר את זה, שאני אוהב לדבר עם מי שמקשיב לי. אתה מדבר עם חבר, אתה אומר לו, תקשיב, אתה לא יודע מה קרה לי. אז הוא נכנס לדבריך ואומר לך, אתה מדבר, אין לך מושג מה קרה לי. זהו, השיחה נגמרה. השיחה נגמרה. ולכן אחד הדברים שחזל אומרים פרקי אבות, שהם תכונות החכם, זה שאיננו נכנס לדברי חברו. שאיננו נכנס לדברי חברו. חילופיהם בגולם. כל מה שנאמר בחכם, ההפך זה בגולם. למה? כמו שאומר שלום המלך. ואיש שומע לנצח ידבר. התכונה המרכזית היא שהאדם ישמע. מה צריך בשביל שהוא ישמע? שלא ידבר. כידוע, תרי קלי לא משתי. אי אפשר. וזה מה שאומרת לנו הגמרא, מסכת חולין דף פ"ט עמוד א', דברים מפורסמים, שצריך כל הזמן לחזור עליהם וגם להשתדל כמה שיותר לחיות אותם. מה אומנותו של האדם בעולם? מה היא דכתיב, האומנם אלם צדק תדברו, מישרים תשפטו בני אדם. מה אומנותו של האדם בעולם הזה? יצים עצמו כאילם. יכול אף לדברי תורה. אומרים לך, תגיד דבר תורה, אתה אומר, לא. צדק תדברו. מה אומנותו של האדם בעולם הזה? זה עבודה, כן? אדם לרכוש אומנות לוקח זמן. זה לא בא, אנחנו, כמו שאמרנו, ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממלא לה, אנחנו באופן אינטואיטיבי מדברים. האדם הוא יצור מדבר. אז אומנותנו זה לשתוק. אני חושב שאני לא מכיר הרבה אנשים שהצטערו על דברים שהם לא אמרו. אני מכיר הרבה מאוד אנשים שהצטערו על דברים שהם אמרו. זוכרים, הבאנו פעם את הזוהר הקדוש, פרשת מצורע, שהאדם המצורע צריך להביא שני ציפורים. אחת שוחט אותה ואחת משלח אותה. ושואל הזוהר, למה צריך שתי ציפורים? תיקון לדיבור, אומר הזוהר. הציפורים מפטפטות. וצריך להביא, כמו שצרעת באה על לשון הרע, צריך להביא שתי ציפורים כדי לתאר, כדי לחפר. שואל הזוהר, ניחה ציפור אחת. אדם אמר, לשון הרע, צריך כפרה, צריך ציפור, הבנתי. למה שתי ציפורים? הוא אומר, הזוהר אחת, זה על מה שהוא לא היה צריך להגיד, והוא אמר, זה לשון הרע. ואת זה צריך לשחוט. והשנייה, שצריך לשלח אותה, זה על מה שהוא לא אמר, והיה צריך להגיד. ומה זה? זה דברי שבח לחבר. זה הדברים שירוממו את השני. הפה, כמו שאמרנו, הוא כלי עצום, מוות וחיים ביד הלשון. אומר שלמה המלך, מקור חיים פי צדיק. הפה של הצדיק הוא מקור של חיות. בפרק י' אומר שלמה המלך, אדם צריך לדעת שתכונת הצדיק היא להחיות במאמר פיו. אנחנו רוצים לדמות לקדוש ברוך הוא, שברא את העולם במאמר פיו, ואומר, והוא אמר ויומר, והוא ציווה ויהי. אנחנו רוצים לדמות לקדוש ברוך הוא, להתרגל לדבר דיבורים שמחיים, שמחיים אותנו, שמחיים את זולתנו, שמחיים את העולם. חס וחלילה, לא המשך הפסוק,
ופי רשעים יכרה חמס. דיבורים משפילים, דיבורים מורידים, דיבורים שהם באים ממשפחת הציניות, הליצנות, ודאי לשון הרע, זה לא מבעיה, זה פשיטה שעשו. אבל יש דברים שהם בתחום האפור. לא אמרתי לשון הרע. בסך הכל צחקתי עליו קצת. לא צחקתי עליו, צחקתי איתו. לא נעים לצחוק על אנשים. אז אני מספר לעצמי סיפור שאני לא צוחק עליו, אני צוחק איתו. אבל באמת, עכשיו החיית אותו? או עכשיו השפלת אותו? צריך לדעת שאמר שלמה המלך, מוות בחיים ביד הלשון, זה לא רק החיים שלך. זה מוות בחיים ביד הלשון, זה חיים של האחר. לכן עדיף לשים אמנותינו בשתיקה. אם אין לך משהו טוב להגיד, אל תגיד. אל תגיד. שתמיד הבא סלי זצל היה אומר, שכשהוא גדל כילד, אביו אמר לו, אתה רק תתפלל ותגיד טוב על עם ישראל. לא להגיד שום דבר רע. גם אם אתה רואה דברים רעים, לא להגיד דברים רעים. צריך להתרגל, אבל זה אמת. יש פה איזה מין שקר שהעולם משקר לנו. הרי כל העולם עבד לתיאוריות האוויליות של הפוסט-מודרניזם, שאין אמת, יש נרטיב, יש סיפור, אין אמת אחת. הכל יכול להיות, זה, כל מה, זה הסיפור שכולם מספרים לנו, נכון? זה נכון עד הרגע שרוצים לצלוב מישהו בכיכר העיר. אז, אמת? אבל זאת האמת. אבל זה מה שנכון. אבל יש עובדות. רגע, עד לפני דקה אמרת שאין דבר כזה אמת, אין עובדות, הכל זה סיפור, הפלסטינאים צודקים, היהודים צודקים, תלת מי שואלים. אבל פתאום, זהו, אין שני צדדים למטבע, יש רק צד אחד. איזה חוסר יושרה יש פה. איזה חוסר רצינות בגישה לחיים. ונגיד שזה אמת. אתה חייב לספר את זה? מישהו ביקש ממך ללכת עם איזה מידע ולעבור אדם אדם ולספר אותו בשל מה? מה העניין? לפעמים יש אנשים שומעים מדרש, הוא לא נמצא עכשיו את מדרש, יצא החוצה, ענה לזה שיחת טלפון ועבירה גורת עבירה, ואז הוא רואה גם איזה משהו בחדשות, חס וחיל הפיגוע. מה הוא עושה? רץ לבית מדרש. שומעים? היה פיגוע. בשביל מה אתה מספר את הסיפור עכשיו? לא, לא, שילמדו, שילמדו לרפואה. עליך אמרו חזן, מילים מאוד קשות. מי שהולך ואומר בשורות רעות, אני לא רוצה אפילו לחזור על מה חזן אמרו עליו. תראו לבד. למה אתה מספר את זה? יש תאווה כזאת. שאני אספר את הסיפור. אני ידע ראשון. כל הסקרנים שעושים פקקים בכביש, כי הם מסתכלים על התאונה שנמצאת בממול, ומתקהלים. ולמה? בשביל שאני אוכל לספר. בשביל שאני אוכל ללכת, מה בין זה לבין מוות וחיים ביד הלשון? מה בין זה ומקור חיים פי צדיק? איך זה מחיה את העולם? כשרצו לזכר צדיק לברכה במרכז, היה מוכן לקבל כל בן אדם כתלמיד מן המניין. היה לו רק תנאי אחד. שמרבע לאחת, עד אחת ורבע בצהריים, כל יום לומדים את הספר חפץ חיים. זה התנאי.
מישהו פעם אמר לי שהוא ראה שיש סגולה לשלום בית, שבני הזוג ילמדו חפץ חיים בבית. אמרתי לו, זה לא סגולה, זה התוצאה. אם לומדים חפץ חיים בבית, אז הכל מסתדר. אם, לא, לא אם לומדים חפץ חיים, הם מקיימים. אם הם מקפידים, הלכות לשון הרע, לא הלכות לשון הרע באופן של הגדרים ההלכתיים, גם. אבל מעבר לזה, מישהו פעם אמר לי שהוא מסתבך עם הספר, והוא לא יודע את ההלכה, אמרתי לו, אני אגיד לך פתרון. כל הלכות לשון הרע, הלכות רכילות, אני פותר לך אותם בהלכה אחת. אמר לי, מה? אמרתי, אל תדבר עליו בן אדם. אל תדבר עליו בן אדם, מישהו אחר. אבל איך אפשר? זאת אומרת, איך אפשר? זאת ההלכה. למה אתה צריך לדבר עם מישהו? באיזה סיטואציה יש לבחור בישיבה סיבה לדבר על מישהו עם מישהו אחר? בוא נהיה כלים, כן? לא עכשיו נמציא הסברים. שזה לתועלת, ושזה כי אכפת לי ממנו. מה יש לך? אל תדבר על אף אחד אחר. אתם יודעים איזה חיים יהיו פה? אז יהיה באמת איכות חיים. לא איכות חיים של סביבה ירוקה וקיימות, ודאודורנטים וקרחונים. איכות חיים אמיתית, שיהיה אדם לא ירגיש מאוים במציאות. שיהיה בחינה של מקור חיים פי צדיק, תדעו לכם, הדיבור הוא שורש החיות, והוא גם השורש ההפוך. תנסה להחיות מתים במאמר פיך. לא להמית חיים חלילה. על זה מונח המון המון מעולמנו הרוחני, מהתשתית התרבותית. היום, לצערי הרב, זה בכלל לא נשמע בעולם. כל התשקורת, כל העיתונאים, כולם, כל היום רק מדברים על. אם אנחנו נצליח בתוכנו פנימה, בלי עכשיו מה עושים בעולם. בתוכנו, בחלקת אלוקים הקטנה שלנו, בישיבתנו הקדושה, בינינו לבין עצמנו. להשתדל לא לדבר. לא רוצה פה עכשיו להקים מנזר שתקנים, כולם עשו פה תעניות דיבור. לא. אמרו לחפץ חיים זצ"ל שהוא היה דברן גדול. דברן גדול. אלא לדבר את מה שהזוהר אומר שעליו צריך גם להביא כפרה. תגיד דברים טובים, תשבח, תחמיא, תגדל. מה אכפת לך? זה הולך כסף? זה הולך בבריאות? אתה רואה מה יעשה טוב של בחור, חבר שלך, חבותה שלך. תגיד לו, היה לך סדר בוקר טוב עם היהודי. תשבח אותו, תגיד לו, תשמע, נהניתי כל כך היום בלימוד. בלי להקטין, בלי להגיד דווקא, בלי להגיד בניגוד ל... תגיד לו שבח בלי הנחה. מה יקרה? תגיד. אתם לא מבינים כמה השפעה חיובית המדבר קודם כל ירוויח. ודאי שהמשמיע, ודאי שהשומע. ואז כולנו נהיה בחינת צדיקים, כי הפה שלנו יהפוך להיות מקור מים חיים, למקור של חיות ושמחה. עזרת השם, אנחנו נכנסים לשבת, מבטיחים חורף, אני לא יודע, בינתיים, כנראה שלא החזאים יודעים מה קורה, אלא רק ריבונו של עולם. מסתבר, צריך להזכיר לנו כל הזמן, כשחזאי אומר שיש גשם, כולם מתחילים להתעטף במעילים ומטריות, כנראה ש... לא כנראה, למפתח של גשמים, עדיין, כמו שאומרת הגמרא בתענית אצל ריבונו של עולם. אבל, בעזרת השם, מקווה שיהיה לנו גשמי ברכה, כתוב גשמים בעיתם, זה בלילי שבתות. אז גם שבת של גשם, ושבת של שמחה, ושבת שיש לנו, ברוך השם, אורחים, כל השבוע יש אורחים, שבת יש אורחים. ובעזרת השם, אנחנו נשתדל, לקחת, כמו שאמרנו, שהשיחות מוסר לא יהיו שיחות על הקרח, אלא לעבודה, לעבודה מעשית. כל אחד ייקח בעצמו איזה חיזוק, שביחד ביחד נהפוך באמת להיות כולנו מקור של נביאה של מים חיים בעזרת השם.